2025 הייתה שנה לא פשוטה. מלחמה, האזעקות, כל הסיפורים על החטופים, הטילים מאיראן, כל אלה די טלטלו את כולנו. גם את הצוות, אבל בעיקר את בני הנוער, והאתגר שלנו בעצם היה לראות איך מייצרים פה איזשהו מקום של יציבות, של ביטחון, שהם יוכלו לבוא לפה וגם להרגיש בטוחים וגם לגדול. כן, הכל יהיה בסדר. אני מרגישה שאנחנו כל הזמן בתהליך של התקדמות וגדילה, גם במובן המקצועי של הכלים והתכשיטים שאנחנו עושים. השנה יצרנו קולקציה חדשה של תכשיטי פרחים, פרחי ארץ ישראל, שזה מוצר שהוא ייחודי ומקסים. ואנחנו רואים את זה גם במחירות, שאנשים מאוד אוהבים אותו. וגם בקרמיקה וזכוכית כל הזמן יש מוצרים חדשים, צבעים חדשים, דיוקים נוספים. אנחנו כל הזמן בתהליך של גדילה. התחילו לבוא לפה הרבה סדנאות, הרבה קבוצות של אנשים. פתחנו אתר חדש, אנחנו רוצים למכור את המוצרים דרך האתר. אני נורא אוהבת את האווירה פה, את האנשים פה. יש פה אווירה מאוד ביתית גם. רואים שיש פה אנשים טובים. אני יכולה לעשות תחביב כעבודה, זה שווה. אני מסוגלת להגיע למקומות בזמן. אחרי שבבית ספר מאדרים את המסכנות שלי, ואומרים לי שאני מסכן, ואיזה באסה, וננסה, ותעבור לכיתה חלשה, ותעבור, ואולי זה יקל עליך. ואני בא לפה, וזה לא שאין את זה, עדיין רואים אותי, אבל מצד שני, לא מוותרים. אני רואה ואני גם שומעת את זה מאוד חזק מבוגרים שמסיימים את החוויה הזאת של אני לא יודע, אני לא מספיק טוב, לא אוהבים אותי, ופתאום הם באים לפה ווואלה, אני מסוגל, אני יוצר, מחכים לי, צריכים אותי. אם נער או נערה לא מגיעים, אז יש פחות עשייה וצריכים אותם. החוויה הזאת שאתה משמעותי בעולם היא מאוד מאוד חזקה ומאוד מדברים את זה. מבחינתנו, אחד האתגרים זה לראות איך אנחנו מעבירים את הידע הזה הלאה, כדי שעוד אנשים ידעו איך לעבוד, איך לעשות את העבודה שאנחנו עושים. אנחנו רוצים גם להפיץ את הידע, ובעיקר לגדול, לקבל עוד בני נוער, גם לפה, גם לבית שמש, גם לעוד מקומות שנפתח בעזרת השם, להביא את הבשורה לעוד מקומות. העמותה לא הייתה יכולה להתקיים בלי התרומות ובלי העזרה של כל החברים שלנו. הם מאוד דואגים שהכסף יגיע ישירות אל בני הנוער ויעזור להם, ושהכסף שלכם עושה אימפקט חשוב על כמה שיותר בני נוער.